אחת מאותן מורבות שהגיע הזמן לסוגרן ולסדר לנו מגשי כדורגל, כמו שמתחילים לסדר לנו במושבה, בנתניה, בחיפה. תחילת פתיחה. התקפה הזו יכולה להתפתח למשהו יפה, ומתפתח למשהו יפה. המשה ובלימה נהדרת של בן רב. מצב לגול. הוא היה ממש... היו שנים יפות, היה כדורגל יפה אז. כדור יציאה של השוער, הפעם הוא יצא קצת מוקדם מדי וכמעט סופג. בוקולי, איך שהוא יוצאת לו מסירה יפה. אבל הביתה, הביתה של רוזנבר חלשה. אמת היא. צריך למסור את הכדור שלו. וכמעט המשה, ממש מול שער, פתוח לגמרי, נוגח את הכדור הזה החוצה, אומנם תחת לחץ של התקפה, יופי של התקפה. והזדמנות, והביתה חלשה מאוד, אלון תורג'מן, גדו אלות בטה. איזה כדור, באיזו בעיטה של בוקולי שנעצרת אצל השוער. מהלך כדורגל יפה. עדיין דוד. עוד כדור טוב. ורן יצחק לחוץ. אוקיי, אבל בעיטה ראשונה של כפר סבא לכיוון השער של חיפה. אופן כללי. נעלם, הכדור של משען כעת. נכנס טוב פנים המשען וגם עוד לשער. ניסיון נועז ויפה. יפה. הזדמנות טובה לדלי אמפולסקי עכשיו. אמפולסקי בועט לשער, איזה בעיטה, מאפנה. ורד מנסה לסובב את הכדור לשער, 22 מטר מהשער, קשה מאוד להפקיע שוער ככה. ורד נשלח קדימה על ידי עותמן, מהר וטוב. כן! אמפולסקי מנסה מספרת. לא רע. ובוקולי מחליף כיוון עכשיו. ימפולסקי לדר השער, ימפולסקי יצא להוריד את זה לשחקן שלו. המשה יודע את זה, והמשה לא... משען יכול להגיע לכדור הזה, מגיע! ורן יצחק במצב שהוא אפשר לנגוח ממנו, אבל קשה לו להגיע לכדור הזה. לא, אולי לפני... בוקולי מנסה בעיטה לשער, ומחטיא. הנה הזדמנות לכפר סבא, דוד מנסה בעיטה לשער והכדור עובר מעל השער וגם ככה לא היה נבדל זה לא מצליח, הולכים לפנדלים. כדור ראשון והצירה של דודוביץ'. הצירה טובה מאוד. כן, הצירה טובה, כדור היה חזק, אבל בחצי גובה למקום שבו שהוא יכל לקחת. אני לא בטוח אפילו אם דודוביץ' לקח פינה או פשוט זינק לכדור. ממש הבועט פנדלים מצוין. בלי שום בעיה, 1-0 חיפה. שי דוד, שחקן שנכנס במחצית השנייה. וחולל סוג של מפנה. מפנים, כדור טוב. כן, אז ריאל שנכנס כמחליף. והצירה המצוינת של רב. ירידה טובה מאוד של רב. אבל שוב, כדור, ברגע שהכדור בחצי גובה, אתה נותן צ'אנס לשוער. זה המקום היחיד שאסור לבעוט אליו. מול דודוביץ', לפנים בקלות. זה פנדל. אתה רואה למה השוער הולך על הרצפה, זה פנדל. עכשיו יעלה ויבוא מר צ'וצ'ליץ' כדי לבעוט את השלישי של חיפה. מול בן רהב. כדור שלישי חיפה. קפיצה טובה של השוער, קפיצה טובה. אוף, הוא היה קרוב. 2-2. תקופות מאוד מהירות של השוער הזה. מאמר על כיוון. כן. אז הוא עובר לשמאל. דודוביץ' הלך לכיוון הנכון. זה פנדל שאי אפשר לקחת. ברגע שאתה בועט על הרצפה והכדור
ככה גולש לאורך הרשת החיצונית, זה פנדל שאי אפשר לקחת. הוא ממש סימן. שלושה צעדים, ולפני. 3-3. רן יצחק, החלוץ המרכזי של כפר סבא, היא הבועט הבא. הבועט החמישי. רן יצחק, מול דוידוביץ'. דוידוביץ' אפילו לא צריך להדוף את הכדור הזה. הכניס את הכדור, את הרגל מתחת לכדור. כן, הכדור עולה גבוה, מחמק על הקורה, ובחוץ. עותמן יכול... לא, סרי פלח, הם החליפו. הם החליפו. סרי פלח אל הכדור. סרי פלח, בפנים, וחיפה ברבע הגמר. בשנייה האחרונה החליטה חיפה להמר על סרי פלח במקום עלי עותמן. ופלח כובש ומעלה את חיפה בכדור מדויק 4-3 לסיום בעיטות העונשין.